שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום לקחתי את מילות השיר Killing in the Name של Rage Against the Machine ושמתי אותם בגוגל טרנסלייט, להלן התוצאה: הרג בשם. חלק מכוחות שפועלים אלה הם אותו שישרוף את הצלבים. חלק מכוחות שפועלים אלה הם אותו שישרוף את הצלבים. חלק מכוחות שפועלים אלה הם אותו שישרוף את הצלבים. חלק מכוחות שפועלים אלה הם אותו שישרוף את הצלבים. איכס. הרג בשמו של. הרג בשמו של. ועכשיו אתה עושה את מה שהם אמרו לך. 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 ועכשיו אתה עושה את מה שאמרו לך. ועכשיו אתה עושה את מה שאמרו לך. ועכשיו אתה עושה את מה שאמרו לך. אלה שמתו מוצדקים ללובש את התואג ולבן שבחרת. אתה מצדיק. אלה שמתו על ידי לובש את התואג והלבן שבחרת. אלה שמתו מוצדקים ללובש את התואג והלבן שבחרת. אתה מצדיק. אלו שמתו ללובש את התואג הלבן שבחרת. חלק מכוחות שפועלים אלה הם אותו שישרוף את הצלבים. חלק מכוחות שפועלים אלה הם אותו שישרוף את הצלבים. חלק מכוחות שפועלים אלה הם אותו שישרוף את הצלבים. חלק מכוחות שפועלים אלה הם אותו שישרוף את הצלבים. איכס. טן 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 טן. הרג בשם של. הרג בשם של. ועכשיו אתה עושה את מה שאמרו לך. ועכשיו אתה עושה את מה שאמרו לך. ועכשיו אתה עושה את מה שהם אמרו לך. ועכשיו אתה עושה את מה שהם אמרו לך. ועכשיו אתה עושה את מה שאמרו לך. עכשיו אתה בשליטה. ועכשיו אתה עושה את מה שהם אמרו לך. ועכשיו אתה בשליטה. ועכשיו אתה עושה את מה שאמרו לך. עכשיו אתה בשליטה. ועכשיו אתה עושה את מה שאמרו לך. עכשיו אתה בשליטה. ועכשיו אתה עושה את מה שאמרו לך. עכשיו אתה שליחה. אז זה מה שאמרו לך. עכשיו אתה בשליטה. ועכשיו אתה עושה את מה שאמרו לך. עכשיו אתה שליחה. ואתה עושה את מה שהם אמרו לך. אלה שמתו מוצדקים ללובש את התג והלבן שבחרת. אתה מצדיק. אלו שמתו על ידי לובש את התג והלבן שבחרת. אלה שמתו מוצדקים ללובש את התג והלבן שבחרת. אתה מצדיק. אלה שמתו על ידי לובש את התג והלבן שבחרת. נו באמת. וי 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 וי. איכס. כן. נו באמת. איכס. לך תזדיין, אני לא עושה מה שאתה אומר לי. לך תזדיין, אני לא עושה מה שאתה אומר לי. לך תזדיין, אני לא עושה מה שאתה אומר לי. לך תזדיין, אני לא עושה מה שאני אומר לי. לך תזדיין, אני לא עושה מה שאתה אומר לי. לך תזדיין, אני לא עושה מה שאתה אומר לי. לך תזדיין, אני לא עושה את מה שאתה אומר לי. לך תזדיין, אני לא עושה מה שאתה אומר לי. לך תזדיין, אני לא עושה את מה שאתה אומר לי. לך תזדיין, אני לא עושה מה שאתה אומר לי. זונה. איכס. זה כאילו motherfucker ו